התחלנו. טוב חברים, אז קודם כל נעים להכיר, אני ליאור, אני אחד הבעלים בסמארטסנד, איתנו פה גם נאור, גם דני מנהל קשרי הלקוחות וגם חלק מהצוות. בגדול אנחנו נהיה ממש פרקטיים, המטרה העיקרית שלנו בוובינר הזה זה לתת רעיונות שבתכלס יכולות, בין אם זה למקסם לכם את המחירות או את המחלקות בעסק כמובן בעזרת הוואטסאפ, בין אם זה לעולמות האי-קומרס, בין אם זה לעולמות הלידים, כל מי שעובד עם לידים, ממומן, CRM וכדומה. אז מן הסתם באנו לתת ערך, אבל גם יש לנו פה מוצר, באנו למכור אותו, אנחנו מאמינים בו, אבל כמובן הדגש העיקרי פה זה באמת מה העסק שלכם יכול לעשות עם הלקוחות, עם הלידים, עם החנות שלכם, עם המחלקות בוואטסאפ, עם המערכת שלנו, בסדר? 40-50% מהדברים שאני מדבר עליהם רלוונטיים לשימוש גם במערכות וואטסאפ אחרות, אז במקסימום יצאתם מפה עם פשוט קצת יותר רעיונות לדרך. אז בואו נתחיל, אני מראה לכם את המסך, ממש בדקה 2 מה הולך להיות בוובינר הקרוב, ואז באמת אני כבר אראה לכם את המערכת עצמה וניגש ישר לעניינים. קודם כל, היכרות עם המערכת, אני אראה לכם איך בכלל מתחברים, מה היתרונות העיקריים, מה בגדול שונה אצלנו. קמפיינים זה בעצם להפיץ לאקסל, לגוגל שיטס, אני אגע בהכל, אני גם אדאג לנקוב ספציפית ביתרונות, בין אם זה לעולמות האי-קומרס, בין אם זה לעולמות הלידים. אם למישהו פה יש צורך כזה או אחר שהוא לא לאי-קומרס או לא ללידים, שעולה לו לראש, תרגישו חופשי, גם תכתבו בצ'אט. בשלב 5 אנחנו נעשה זמן לשאלות תשובות, לא נשאיר שום שאלה פתוחה, וגם כמובן אחרי זה דני יכול ליצור קשר עם כל מי שרוצה, בשביל לתת לו עוד פרטים ולענות לו על איזה שאלה שהוא רק רוצה. אז בואו נתחיל באמת רגע בדבר הראשון, בסמארטסנד עצמה. אנחנו פלטפורמה מבוססת וואטסאפ ווב, ההתחברות אלינו היא עם שם משתמש וסיסמה, והיא מושתתת לכם על הוואטסאפ בטלפון. מה זה אומר? באים, ברגע שמצטרפים אלינו בפעם הראשונה מקבלים מזהה חברה, משתמש וסיסמה, כמובן שמנויים שצריכים יותר משמות משתמש וסיסמה מסוימים, אם יש לכם הרבה עובדים בעסק שרוצים לעבוד בוואטסאפ, ניתן, אני לא אגע בזה כרגע. שמים את מזהה החברה, משתמש וסיסמה, נתתי קליק, כמה שניות, אני קודם כל בוואטסאפ העסקי. איך נראה הוואטסאפ העסקי? כמו וואטסאפ, בסדר? זה הדבר הראשון. רגע, אני אעשה שאני אוכל לראות את הצ'אט שלכם איתי כל הזמן, סבבה. יוסי, אני בסוף עונה על כל השאלות מהבחינה הזאת, תודה רבה על השאלה. אז קודם כל זה וואטסאפ, לכל דבר ועניין. אני אגע בכמה פיצ'רים נורא קטנים לפני שאני בכלל נכנס לעיקר. זה וואטסאפ שאפשר לעבוד ממנו, זה לא סותר שאפשר לעבוד ממנו, מהטלפון שלכם, כי הרי זה בסוף וואטסאפ ווב כמו שסורקים ברקוד בוואטסאפ ווב עצמו, או מהמחשב בוואטסאפ ווב, אפשר לעבוד מכל השלושה, זה לא לוקח את המכשיר או משהו בסגנון, אפשר לעשות הכל במקביל. וכמובן שיש פה ערך מוסף שאין בוואטסאפ רגיל, כמו למען הדוגמה, אני עכשיו רוצה לכתוב ללקוח הזה הודעה ואני עובד בערב, אז אני אכתוב לו היי בוקר אור, ואני אתזמן את התוכן הודעה שאני רוצה ליום למחרת בבוקר בשעה מסוימת, ואז בעצם זה מתוזמן לו כאן בבהיר, אפשר גם לבטל או לערוך, זה באופן כללי. דבר שני, אם אני עכשיו פותח למען הדוגמה צ'אט עם בן אדם, ניתן לראות גם למעלה התכתבות, בין אם זה התכתבות של נציגים, ליאור, נאור, דני, העובדים שלנו בעסק שכותבים על הבן אדם מידע, הוא לא רואה את המידע הזה, ובין אם זה אוטומציות שקורות מאחורי הקלעים, אם זה בעולמות הלידים, אפשר לראות עסקאות שנקלטו פר בן אדם כמובן, ואפשר לראות את הלידים, מתי הוא השאיר לי פרטים, מתי הוא דיבר איתי בכלל, אוטומטית, מהממומן, מה-CRM, כל מי שיש לו שאלה בכל מהלך הדברים שאני מציג, פשוט תכתבו אותה כבר עכשיו שיהיה לנו בצ'אט, ואני אחד יענה על הכל בסוף. ובעולמות האי-קומרס בדיוק אותו הדבר, למען הדוגמה, אפשר לראות כאן שאם בונים אוטומציה כמו שצריך, אז אפשר לקלוט את הנטישות עגלה ואת הרכישות של אנשים אוטומטית לגמרי. יש לנו לקוחות בעולמות האי-קומרס שממש ברגע שיש להם רכישות באתר, הם חיברו updates, שזה נקרא updates, והם רואים בפנים מי הזמין, איזה מוצרים הזמין, מה סכום, מה מספר ההזמנה, ואז שהלקוח בא ושואל אתכם שאלות, אתם כבר רואים מה הוא הזמין מבלי אפילו לשאול אותו ואתם יכולים לתת לו שירות. אז זה קודם כל. עכשיו בואו ניגש רגע לפיצ'רים העיקריים, וממש אחרי זה אני אגע באוטומציות, כל מה שקשור למייק או לזאפייר, מי שמכיר, מי שלא באמת כדאי שכן. אז בואו נסתכל, בואו נריץ את זה. קודם כל קמפיינים. קמפיינים זה האפשרות להפיץ לכמות מסוימת של נמענים במקביל. אני עכשיו אומר פרקטית למי זה רלוונטי. בעולמות האי-קומרס זה רלוונטי לכל נוטשי העגלה, זה רלוונטי למועדון הלקוחות שלכם. יוסי, אני בסוף אגיד בדיוק איך גם אפשר להצטרף, איך מחברים למערכות ה-CRM, כל מה שצריך. אפשר לדבר, בין אם זה לנוטשי העגלה, בין אם זה למועדון הלקוחות שלכם, או ליצור מועדון לקוחות במטרה לדבר לו, ובגדול, לכל רשימה שיש לכם בוואטסאפ. איך זה עובד? אני עוד שנייה מראה. לעולמות הלידים,
כל מי שעובד עם פרסום ממומן, CRM, מנהל לקוחות בוואטסאפ שלו, בכל צורה כזו או אחרת, גם כן, אפשר בעזרת אקסל או גוגל שיטס לטעון רשימה, עוד שנייה אני אראה לכם איך, וזה פרקטי, בין אם זה לדבר ללידים ישנים, ללקוחות קיימים, לקבוצות בוואטסאפ, יש הרבה עסקים היום, חברות סושיאל או נותני שירות למיניהם שנותנים עבודה ב-B2B מול עסקים בקבוצות וואטסאפ. אז אפילו אם זה ברמת לסמן 100 קבוצות שאני חבר בהם ולאחל בכולם חג שמח, אני עכשיו אראה הכל, ואני עוד שנייה אגע גם ברשימת לקוחות. אז למען הדוגמה הבאנו פה איזשהו אקסל, גוגל שיטס, יש לנו פה מידע, יש לנו פה שם פרטי, יש לנו פה מספר טלפון, שימו לב, 05 משהו, 5 משהו, 972, עם הקו, בלי מקו, באמת עשינו את כל הצורות האפשריות של מספרי טלפון. כל מה שצריך ברגע שאתם מעתיקים את הקישור הזה, בסמארטסנס זה לבוא, לטעון את הקישור, וזה טוען לכם את הנמענים. זה מזהה אוטומטית אנשים שהמספר שלהם כפול, מזהה אוטומטית כל מה שקשור למספרים מחול או מהארץ, כל עוד אתם שמים את הקידומות כמו שצריך כמובן. ואחרי זה, רק שנייה אחת, ואחרי זה אנחנו נכתוב פה הודעה, היי, רווח, שם פרטי, ונכתוב איזה הודעה שאנחנו רוצים. אני סתם מפיץ רגע הודעה למען הדוגמה, ראיתי שהתעניינת יש לנו פה בהפצה, מה קונה, למען הדוגמה, רכב או דירה, בסדר? נלך על זה, ראיתי הביטוח שלך לרכב או דירה, נגמר בקרוב, לפרטים נוספים, השב פרטים, רלוונטי ללידים, תעשו את זה, כל בעל עסק כנראה כבר יודע איזה סוג הפצה הוא צריך אצלו, בדיקה וובינר, ואפשר לתזמן את הקמפיינים עתידית קדימה, זה לא משנה אם אתם מתזמנים אותם קדימה למחר, לעוד שבוע, אם כמו שאתם הצטרפתם אלינו לוובינר וקיבלתם את התהליך, מה בעצם עשינו? כל מי שהצטרף לוובינר, תזמנו כבר להיום את ההודעה האוטומטית, שכחנו מזה, ובאמת כל מי שהצטרף קיבל במועדים שאנחנו החלטנו את ההודעות. בסדר, אני אפיץ איתכם עכשיו אחד בלייב, אני יכול לצרף פה תמונה, קובץ, הקלטה, כל מה שצריך מהבחינה הזאת. רק שנייה, אני מאשר כניסה לעוד אנשים. חצי דקה. יופי, מעולה. אז זהו, אנחנו כותבים פה כל מה שאנחנו רוצים, ללידים שלנו, לנוטשי העגלה שלנו, למועדון הלקוחות שלנו, אנחנו מתזמינים לנו מבצעים קדימה, מתזמינים לנו כל דבר שאנחנו רק רוצים, ועושים שלח. איך זה עובד? אני יכול בעצם לעשות פה המשך, כמו שאתם רואים זה קולט אוטומטית, מספר וואטסאפ שלא קיים זה העלים אותו, כי אין לו וואטסאפ, מספר שכבר קיים במערכת, זה אותו מספר שקיים פה, זה דאג לדלג עליו, היי רן, הביטוח שלך לדירה נגמר בקרוב, היי ליאור, לדירה, היי יניב, הביטוח לרכב, אפשר לשים את המשתנים מותאמים אישית בפנים, ונתתי קליק של הפצה, מגיע למסך הבית, ושימו לב מה קורה, יש לי פה קמפיין שרץ, כולם ניתנים, ההודעות נשלחו, מן הסתם נשלחו בוואטסאפ, בטלפון, וואטסאפ ווב, פשוט נשלח מהוואטסאפ שלכם, לוואטסאפ של הלקוחות, של הלידים שלכם. אז זה קודם כל. נעבור לדבר הבא בתור, בסדר? צ'טבוט. צ'טבוט רלוונטי בין אם זה e-commerce, בין אם זה לעולמות הלידים, לכמה שימושים שונים, אנחנו נותנים לכם ככה קצת את הניסיון שלנו, על מה העסקים שכבר עובדים איתנו עושים, בסדר? צ'טבוטים לעולמות האי-קומרס רלוונטי בכל מה שקשור למקסם בין הלידים של המחירות לבין השירות לקוחות. אנשים פונים אליכם בוואטסאפ, אתם יכולים להגיד להם 1 לשירות לקוחות, 2 למחירות, על פי זה אתם יכולים לעשות פעולות מסוימות, אם זה שירות לקוחות, להחזרים, למידע על העסק, מתי אנחנו פתוחים, שאלות נפוצות, אפשר לבנות את זה בצורה אוטומטית לגמרי. הדגש גם הסופר מעניין זה שאתם לא צריכים להתעסק לא בקוד, לא באוטומציות חיצוניות, לא בשום דבר, אלא הבנייה של האוטומציות ממש מכאן בקליק אחד. למען הדוגמה, אפשר לראות פה מיליון דוגמאות שאנחנו הראינו, ממש בונים בוט בכמה קליקים פשוטים, יש לנו פה הודעה, לפי זה יש עץ, אם זה יבוא לפה, אם זה יבוא לפה, הודעות בהתאם, אפשר ממש לבנות עץ, בין אם זה ממש ממש בקטנה, בין אם זה ממש ממש רחב, אנשים לקחו את זה להרבה מאוד כיוונים. רלוונטי לעולמות האי-קומרס באמת לחלק בין לקוחות שהם פעילים ורוצים שירות, לשאול איפה ההזמנה שלי, פרטים על החזר וכדומה, לעומת כל מי שרוצה להתייעץ על מחירה. יש רוב החנויות אי-קומרס שעובדות איתנו, עשו שכל מי שרוצה התעניינות במוצר, אני רוצה להתייעץ איתכם על המוצר כזה וכזה,
אוטומטית הליד שלו נשלח לקבוצת וואטסאפ של כל הלידים שצריכים לטפל בהם, ואז אנשי המחירות של העסק יכולים להרים אליו צלצול. לעומת זאת, אם זה שירות לקוחות, הוא נשאר באותו וואטסאפ, ובעצם הם פשוט יודעים לבוא ולתת לו מענה. זה מבחינת צ'טבוט, כל מי שסתם עולים לו רעיונות לאולי איזה צ'טבוט הוא צריך, או רוצה פשוט להגיד לנו איזה עסק יש לו, ובהתאם לזה נוכל לעזור לו עם רעיונות מהניסיון שלנו, לאיזה צ'טבוטים רלוונטיים, אפשר. סתיו, אני אדאג לענות לזה, אין בעיה, תודה רבה. אז זה ברמת הצ'טבוט, בסדר, אפשר להגדיר פה חוקים על פי שעות פעילות, ואפשר למשוך את המידע הזה החוצה. בסוף הוובינר אני גם מראה לכולם, שבמידה ואתם תכתבו לנו בוואטסאפ את מה שאני אגיד לכם לכתוב, ממש ב-CRM שלנו אתם תקפצו למעלה. אז באמת בעולמות הלידים, לעומת בעולמות האי-קומרס, אפשר להשתמש בצ'טבוט, בין אם זה לחימומים למיניהם של הלידים, בין אם זה מי שעושה ממומן ומקבל לידים מהאתר או מהפייסבוק ממומן אל הוואטסאפ שלו, הוא יכול להגדיר שההודעה תהיה מסוימת, ועל פי זה שגם הצ'טבוט ידע לעבוד. למען הדוגמה, כל מי שיכתוב לכם, הגעתי מהפרסום, אני רוצה פרטים, ייווצר כליד חדש ב-CRM שלכם. או, אני שם רגע קונוטציה אחרת, כל מי שרוצה לנהל וובינר, כל מי שרוצה לייעל את שירות הלקוחות שלו, לעומת המחירות שלו. באופן כללי, גם כן, על אותו עיקרון בדיוק, עסק נותן שירות, יכול לבנות פה צ'טבוטים באותה קלות בדיוק, ולסנכרן את זה אל ה-CRM שלו. כל מי שכתב לי במאומן משהו, לשלוח אותו ל-CRM, כל לקוח שרצה בעצם להתלונן על בעיה מסוימת, לפתוח טיקט אצלי במערכת, אין בעיה בכלל, דל, בסוף אני דואג שכל מי שיכתוב לנו שהוא מעוניין, אנחנו נחזור אליו אישית עם הכל. טוב, אני עושה את זה ממש בקצרה, נגעתי בקמפיינים, לא נגעתי ברשימת לקוחות אם שמתם לב, נגעתי באקסל ובגוגל שיטס. קבוצות, מיותר לציין, יש קבוצות בוואטסאפ, אנחנו לא חברים פה בקבוצות, אם אתם עובדים עם קבוצות, כל הקבוצות נמצאות פה, תבחרו, תוכלו לתזמן גם לקבוצות קמפיינים מסוימים, עם איזו הודעה שרק תרצו. רשימת לקוחות, רשימת לקוחות היא לא שונה מאקסל ומגוגל שיטס. מה ההבדל העיקרי בין השתיים? שאקסל וגוגל שיטס זה רשימה שאני עכשיו טוען אותה לבפנים, אם יש לי ב100 אנשים ותזמנתי אותה לעוד שבוע, זה יתוזמן ל100 אנשים. לעומת זאת, רשימת לקוחות היא מתעדכנת, היא מסתנכרנת. לדוגמה, מועדון לקוחות בעולמות האי-קומרס, היום יש לו רשימה שמכילה 500 אנשים, בעוד שבוע יהיה 600, 700, 800 אנשים. אז זה מתעדכן על בסיס קבוע. כנ"ל בעולמות הלידים, אם יש לי עכשיו רשימה של כל הלקוחות הפעילים שלי, או של אנשים שנמצאים במוצר מסוים, או של לידים ישנים שלי, הרשימה מתעדכנת בלייב, ככה שאני בעצם יכול לתזמן לי קמפיינים עתידית ולדעת שהיא מתעדכנת. רלוונטי בעיקר גם לוובינרים, לקורסים, לאנשים שעושים דברים על בסיס קבוע. כן, מיכאל, זה שאלה ממש בקטנה שכן, טוב שאני אגיד אותה גם פה. אפשר גם להפיץ לפי תוויות בוואטסאפ, בעלי עסקים שעובדים לפי תוויות, אז יש לנו בסמארטסנד את האפשרות לעקוב אחרי התוויות שלכם, וגם לייצא את התווית לאקסל. ואז אתם יכולים ממש לבוא בקמפיינים ולטעון את האקסל שהרגע קיבלתם, ולתזמן או להפיץ איזה הודעה שאתם רוצים גם לתוויות רלוונטיות. אפשר גם להוסיף ולהוריד תוויות, אני אראה את זה בסוף. ורשימת לקוחות, למען הדוגמה, הנה הוובינר שלנו, יש לנו פה את הוובינרים שנרשמתם אליהם, וזה מתעדכן על בסיס קבוע, היום היה לנו 100, מחר יהיה לנו 150, תזמנו, שכחנו מזה, כל האנשים שנרשמו יקבלו הודעה. נעבור לדבר הבא בתור, נגעתי בצ'טבוט, שוב, אם יש לכם שאלות, תגידו לי, אני פשוט מנסה להיות ממש דינמי בהסברים שלי, לגעת גם בעולמות האי-קומרס, גם בעולמות הלידים, כל עסק בסוף זה עולם ומלואו, ובאמת כל אחד מהם זה שונה לגמרי. כן, נאור, הנה אני הורדתי לך. סגור, אני רוצה רק לגעת בנקודה קטנה וחשובה, תיכנס רגע לקמפיינים, ותיכנס לרשימת לקוחות, מעולה. שימו לב שיש לכם פה תמיד אי הכללה. מי שמגיע מעולמות הלידים, אי-קומרס, לא משנה מה, אי הכללה זה פונקציה מאוד, זה משהו שהוספנו לא מזמן, שמאפשר לכם לקחת רשימה מסוימת ולבצע אי הכללה עם רשימה אחרת. וככה אתם יכולים לדעת שאתם לא מדברים לסוג דומה של אנשים, או אנשים שבטעות כבר רכשו, מתעניינו ואתם לא רוצים להפיץ עליהם, ובנוסף, מתחת לזה יש את התזמון, את הקלנדר הקטן הזה, אתם רואים? שזה ה-19 לספטמבר עד ה-19 לספטמבר, אתם יכולים ממש להחליט בתוך הרשימת לקוחות לאיזה טווח זמן אתם מפיצים. לצורך הדוגמה, כל מי שקנה מכם בין התאריכים X ל-Y, אתם יכולים להפיץ אליו נקודתית ולאו דווקא רק לעלות רשימה. זאת אומרת שרשימת הלקוחות באה לידי ביטוי בהמון מקומות ולא אך ורק בקמפיין בודד או לכל הרשימה. אתם יכולים ממש להחליט, לתחום בזמן איזה סוג אנשים אתם רוצים להפיץ מתוך הרשימה. זהו ליאור, אתה יכול להמשיך. מעולה.
אז אני רק אגע בזה גם, מה שנאור אמר מבחינת נקרא לזה הגנות או פילטורים למיניהם, יש גם אפשרות כאן לא להפיץ לאנשי קשר שלא קראו ולא להפיץ לאנשי קשר שכבר הפצנו להם בזמן האחרון, כדי שלא יהיו כפילויות גם כן. הפצתם קמפיין אתמול, אתם באים להפיץ היום, אתם יכולים לדעת שזה גם לא חופף לקודמים אליו. אני כבר אגיד תוך כדי, אופיר שאל פה וזה רלוונטי לכולם, אם יש גוגל שיטס והרשימה מתעדכנת, האם אפשר לעדכן את הרשימה? כן ולא, כמובן שאפשר. בעזרת רשימת לקוחות, לא בעזרת גוגל שיטס. גוגל שיטס זה בדיוק כמו אקסל מבחינתנו, פשוט מה שנוח ללקוחות שלנו. ברגע שאתה עושה את זה כרשימת לקוחות, אפשר לגמרי לסנכרן את זה לגוגל שיטס שלך עם אוטומציה. כל פעם ששורה חדשה תיווצר, זה גם יוסיף את הבן אדם אלינו לרשימה ברשימת לקוחות כאן. ואז בהתאם לזה אנחנו יודעים שאפשר בעצם לתזמן, והרשימה מתעדכנת לנו על בסיס קבוע לגמרי. אז זה בנוגע לקמפיינים, ונגעתי גם בצ'טבוט, תוויות וכו', אני חושב שכרגע פחות רלוונטי לכולם, ואני רוצה לגעת רגע בדבר המרכזי הבא. דיברנו על זה, ועכשיו החלק הבאמת עיקרי גם לעולמות האי-קומרס וגם לעולמות הלידים, מי שמתעסק עם ממומן ועם עולמות ה-CRM למיניהם, הכל בסוף מתקשר למספר 4 פה, גם הצ'טבוט מתקשר וגם הקמפיינים מתקשרים וגם הממומן וה-CRM והחנות שלכם, וזה אינטגרציות. באינטגרציות אני לא יכול להראות הכל בעל פה, אנחנו לא יכולים עכשיו לנטוש עגלות ולעשות רכישות בעולמות האי-קומרס, או להשאיר פרטים בכל מיני אתרים ולהתחיל להראות את זה, אבל אנחנו בנינו לא מעט, אני אקרא לזה סיסטמים, גם לנו וגם עזרנו ללקוחות שלנו להשתמש וראינו מה הם עשו לעסק, לכן אני נותן לכם את הטופ אוטומציות שרלוונטיות, בין אם זה לעולמות האי-קומרס, בין אם זה לעולמות הלידים, בכל מה שקשור לאוטומציות. אז אני אתחיל. כל מי שמכיר, זאפייר או מייק, אלה פלטפורמות שאפשר לבנות איתם אוטומציות. בעצם, למען הדוגמה, ככה נראית אוטומציה שאפשר לבנות עם מייק, למען הדוגמה. הדגש העיקרי הוא שבסמארטסנד אנחנו פיתחנו מודיול גם למייק וגם לזאפייר, לאנשים שעובדים או עם זה או עם זה. לאנשים שלא עושים לא את זה ולא את זה, זה גם בסדר, תמיד אפשר גם להתחיל, לא בהכרח חייב, פשוט יש הרבה מאוד פיצ'רים שאני סופר ממליץ לכם להשתמש בהם, ועכשיו אני אראה לכם גם את היכולות של זה. אז לשני העולמות זה סופר רלוונטי. אנשים שכבר מכירים את זאפייר ומייק, יש לנו אפליקציה שפיתחנו בפנים. האפליקציה בעצם עוזרת לכם לחבר כל דבר לסמארטסנד, שזה בעצם לוואטסאפ שלכם, ולבצע פעולות אוטומטיות, בין אם זה אל הוואטסאפ, ובין אם זה מהוואטסאפ. למען הדוגמה, אפשר לראות פה, אם אני עכשיו רוצה לבנות אוטומציה מסוימת, שיש לי את כל הפעולות האלה שאני יכול לעשות בוואטסאפ שלי. כאן יכלתי לחבר את זה לפייסבוק, לרב מסר, לדפי הנחיתה, לאתרי האינטרנט, לחנות השופיפיי, לחנות הווקומרס שלי, ולבצע פעולות. עכשיו אני אתן לכם את הדוגמאות בהתאם לאי-קומרס ולידים. אפשר בעצם לשלוח הודעה לנמען, לשלוח הודעה בקבוצה, אני תוך כדי עובר ונותן לכם רעיונות לאוטומציה. לשלוח הודעה לנמען, כל מי שישאיר לי פרטים, בין אם זה ליד שישאיר פרטים, בין אם זה מישהו שקבע איתי פגישה, יכול לקבל הודעה אוטומטית עם סיכום של הדברים, במטרה להתחיל לחמם אותו עם הצ'טבוט. שליחת הודעה בקבוצה, ברגע שליד נכנס, אם יש לנו קבוצה של אנשי המחירות, אפשר לשלוח אותו שם, או ברגע שיש לנו עסקה שהושלמה בהצלחה, נשלח אותה בקבוצה של כל הצוות, כדי שכולם יראו שיש פה עסקה חדשה. בעולמות האי-קומרס, אנחנו נשלח הודעה ברגע שמישהו נוטש עגלה, אוטומטית לגמרי, אז אם מישהו בא אלינו לחנות השופיפיי או הווקומרס, נכנס, הזין פרטים, נטש עגלה, הוא יכול לקבל הודעה אוטומטית לגמרי, מהשופיפיי או הווקומרס, ישירות לסמארטסנד, לוואטסאפ שלכם, שכותבת, היי מה נשמע, זה ליאור מי, סתם למען הדוגמה סמארטסנד, ראיתי שניסית לרכוש ושם המוצר ייכנס אוטומטית, אבל לא הצלחת, האם אני יכול לעזור במשהו? סימן שאלה. אולי תרצו גם לשים פה איזשהו קוד קופון וכדומה. send message to group על אותו עיקרון בדיוק. כל מה שקשור ללייבלים, בעלי עסקים שעובדים עם לייבלים מכירים את היתרונות, בעלי עסקים שלא מכירים. אז לייבלים זה פשוט אפשרות בוואטסאפ עצמו, כמו שאתם רואים פה את הצבעים. בואו אני אראה לכם את הוואטסאפ שלנו האמיתי ולא את חשבון הדמו. שימו לב. יש לנו פה הרבה מאוד צ'אטים. חלקכם נמצאים גם פה. מה קורה פה בעצם? יש לנו תוויות. התוויות מראות לנו מי נרשם לוובינר, מי לקוח פעיל שלנו, מי ליד שלנו, על בסיס קבוע כאן, כל זה, בסדר? כל הצבעים האלה. אני רואה שכל אלו, אלה אנשים שנרשמו אלינו לוובינר, בסדר? אז אני יכול להוסיף אוטומציות שייצרו תוויות, או שיורידו תוויות, או שיאפסו תוויות לבן אדם. למען הדוגמה, אם אתם חנות אי-קומרס, אתם יכולים שבתוויות וואטסאפ שלכם, שאתם רואים אותם גם בטלפון, לא רק אצלנו בסמארטסנד, אתם תראו באפור את כל מי שצריך שירות לקוחות או עזרה במחירה והוא לא לקוח פעיל, ובירוק את כל מי שאתם נותנים לו שירות וכבר רכש מכם בעבר בחנות, ככה שתדעו לקטלג בין השתיים.
בעולמות הלידים אתם תוכלו לראות בין אם זה מי הגיע מאיזה מקור הגעה, בין אם זה מה הסטטוס שלו אצלכם ב-CRM, ובין אם זה באמת האם הוא ליד או האם הוא לקוח, ולבצע אוטומציה. כאשר מישהו נהיה לקוח שלי ב-CRM או בחשבוניות, צבע אותו לתווית של לקוח פעיל. ככה אנחנו יודעים לתת שירות ללקוחות הפעילים, בזמן שאם לקוח לא פעיל אנחנו נדע לעזור לו להצטרף לשירות הקיים שלנו. אז זה ככה קודם כל. איך זה עובד עם מאנדיי? אני אשמח מאוד להסביר, כי אנחנו גם כן אישית עובדים עם מאנדיי, ובסוף אנחנו גם נראה אוטומציה שהיא מסונכרנת למאנדיי. כל מי שאגב כבר הבין פחות או יותר את הפואנטה, מעניין אותו, קצת שנדייק לו את זה לעסק שלו, ובאמת להתקדם. אני בסוף גם אגע בכל מה שקשור למחירים, אבל אפשר גם לקצר את התהליך ולדבר ישירות עם דני, מנהל קשרי הלקוחות שלנו. פשוט תכתבו לנו בוואטסאפ שקיבלתם אליו את ההתראות, את המילה מעוניין או מעוניינת, ואוטומטית אתם תקבלו הודעה, תיכנסו אלינו לרשימה ב-CRM, ומשם אנחנו נדאג לחזור אליכם עוד היום עם הכל. אז כל מי שרוצה פשוט מראש יכול לכתוב עכשיו מעוניין או מעוניינת לוואטסאפ של דני, שקיבלתם ממנו את כל ההודעות של הוובינר. הנה אני רואה שכבר התחילו לכתוב לנו, וברגע שבעצם אתם כותבים, אוטומטית אתם תקפצו לנו ב-CRM, ואנחנו נדאג לדבר איתכם. אוקיי. אז אני חוזר בחזרה רגע למייק ולזאפייר. אני כבר אומר מראש, אני מצטער אנשים שלא מכירים, אני מנסה לתת פשוט כמה שיותר דוגמאות. אני כבר אדגיש כדי לתת לכולם ביטחון בנושא. כל מי שרוצה להצטרף ויש לו חששות מסוימים מבחינת הצעד הזה שהוא צריך לקחת, זה סופר פשוט, ושתדעו שעצם ההצטרפות לסמארטסנד כלולה, אם תרצו או לא תרצו, בשעה של הדרכה על המערכת, שהיא אחד על אחד עם מומחה מטעמנו, עם עובד שלנו, שכל מה שהוא עושה זה להסביר על המערכת אקסטרה, לעזור לכם בבנייה הראשונית של כל האוטומציות המדוברות. זאת אומרת, גם אם כמובן לא נספיק בשעה הכל, תקבלו את הסרטונים ואת ההסברים לאיך עושים כל דבר שאתם רוצים, בין אם זה ברמת החיבור ל-CRM, בין אם זה ברמת החיבור לשופיפיי, ווקומרס, חיבור לפרסום הממומן, כל דבר שאתם צריכים. יש לכם באמת בן אדם שאיתכם שעה להדרכה צפופה, ועזרה בבנייה הראשונית של כל מה שאתם רוצים. הוא גם ישלח לכם סרטונים רלוונטיים בהתאמה אישית, ולאחר מכן יש לכם שירות לקוחות שהוא בוואטסאפ לא רק לכל שאלה, אלא גם לכל עזרה והתייעצות מקצועית. הצוות שלנו בשירות לקוחות הוא צוות של אוטומייטורים, חשוב להדגיש את זה. כל שאלה של כל דבר שאני המלצתי לכם לעשות עד עכשיו, בין אם זה קמפיינים וצ'טבוט, ואיך נכון לבנות צ'טבוטים, ואיך אפשר לחבר את ה-CRM כמו מאנדיי או את השופיפיי לאוטומציה שעלתה לכם בראש, הצוות שלנו יודע להדריך איך עושים את זה, ובמידה ואתם מבקשים, אתם גם תקבלו סרטון הדרכה לאיך אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם. אם יצא מצב שהתקלתם אותנו ויש לכם איזה רעיון לאוטומציה שאפשר לעשות עם סמארטסנד ולא קיים לנו, עד היום לקוח לא עשה, אז אנחנו דואגים להוריד את זה לביצוע של אוטומייטור מטעמנו, ולשלוח לכם סרטון של איך עושים את זה תוך כמה ימים בודדים, ככה שבאמת ברמת שירות הלקוחות אתם תקבלו את כל המעטפת שאתם צריכים כדי לעשות את הדבר הזה, וזה נורא נורא קל. גם אם אתם לא הכי דיגיטליים בעולם, תמיד אפשר למצוא את נקודת האמצע הנכונה. אז זה קודם כל. עכשיו אני כן אכנס רגע לעניינים שבפנים, וקחו בחשבון שכמובן גם יש שעת הדרכה לכל בן אדם שמצטרף, אפילו עוזרים לכם להקים את חשבון המייק אם אין לכם, או את הזאפייר, או לעזור לכם עם הקיים. אז הראיתי פה את הנושא של האוטומציות, למען הדוגמה הנה אוטומציה פעילה שאנחנו משתמשים בה, לכל מה שקשור לפרסום ממומן. אז יש לנו פה פייסבוק שיודע לקלוט לידים חדשים, על פי זה אנחנו יוצרים לנו ליד חדש ב-CRM, אנחנו גם שולחים הודעה בקבוצה של צוות המחירות, ואנחנו גם שולחים הודעה בפרטי לנמען שלנו, ומוסיפים לו תווית של ליד חדש בוואטסאפ. אז כאשר מישהו משאיר לנו פרטים, כל זה קורה אוטומטית לגמרי, כל פעם שכל אחד משאיר פרטים. אותו דבר בעולמות האי-קומרס, כל מה שקשור לשופיפיי או לווקומרס, כאשר נוטשים עגלה, אוטומטית מקבלים הודעה, יכולים לקבל תווית של נטישת עגלה, ושם כמובן תוכלו כבר להתחיל לטפל בשירות ולנסות למכור כמה שאפשר. כנ"ל בנוגע ללקוח, תודה רבה שרכשת מאיתנו, אנחנו רוצים להוסיף אותך למועדון ללקוחות שלנו, ואז האוטומציה מוסיפה את הבן אדם למועדון הלקוחות, לדיבור עתידי, ששם בעצם הכל מתקשר לקמפיינים שדיברנו עליהם לפני כן. נאור, יש לך אולי דגשים שקשורים לאי-קומרס בכל מה שקשור לאוטומציות, שכדאי שאני אחזור עליהם, כי לפני זה דיברתי על אפדייטים וכו', אבל עכשיו אני מדבר ספציפית על מייק ועל זאפייר, שמחבר הכל בעצם לסמארטסנד. כן, נקודה מעולה. בגדול, אי-קומרס, לכל עולמות העסקים זה רלוונטי חד משמעית מה שאני הולך להגיד כאן עכשיו. כמו באי-קומרס, גם בעולמות אחרים, יש לכם ליד קר, ליד חם, ליד שנטש, זאת אומרת שהוא לא קנה את השירות והוא רצה לרכוש את השירות, או את המוצר, לא משנה מה,
הדרך שלנו לבצע את הפעולה הזאת של לקחת את הלידר הרלוונטי שמאוד מאוד רלוונטי עבור המוצר שלנו ולא רכש מסיבה מסוימת שאין לדעת, זה בעזרת הודעות חימום, הודעות חזרה ללקוח, בדיקה בתוך המערכות. אז הדבר הזה שנקרא אוטומציות זה דבר עצום, אפשר לעשות עם זה באמת באמת פלאים, וכמו שליאור אמר מקודם, במידה ומעניין אתכם לשמוע עוד פרטים אתם פשוט יכולים להגיד לנו ואתם תעלו לשעה שלמה עם מומחה מטעמנו, וגם אחרי זה עוד שעה, וזה במידה ותצטרפו אלינו, שיעזרו לכם ויבנו הכל בדיוק לצורכי העסק שלכם, אבל זה ככה בגדול. יופי, מעולה. דני, אם אפשר בינתיים, יש לנו בוואטסאפ אנשים שעוד רצו להיכנס, אז אנחנו גם נדאג לשלוח להם הקלטות בסוף, אבל תשלח להם את הלינק לזום, אני אדאג לאשר אותם במידת הצורך. אוקיי, מעולה. טוב, אז בנוגע לאוטומציות, שוב, אני לא רוצה להיכנס לנו פה לאוטומציות של לקוחות מסוימים וכאלה, כל לקוח בונה לעצמו ואנחנו עוזרים לו, אז אני לא רוצה להראות לכם בלייב חנות שופיפיי של לקוח, אבל מאוד מאוד חשוב, כל מי שעובד בעולמות האי-קומרס ורגע יש לו שאלה, נקודה שלא מתחברת לו בראש, על אוטומציה, על איך היא אמורה להיראות, תכתבו לנו, אני אשמח להראות לכם, לשלוח לכם סרטון הדגמה או אפילו עכשיו בלייב. כל מי שמעוניין, עדן, כל מה שצריך, פשוט יש לכם את הוואטסאפ שלנו שקיבלתם את הלינק לזום, תכתבו מעוניין או מעוניינת, אוטומטית אתם תצטרפו אלינו לרשימה, נכון? אני עשיתי לנו פה, כן. נכון, עשיתי, הנה. למען הדוגמה, אתם יכולים גם לראות את זה בלייב, אגב, שעכשיו לקוחה, אני מניח שהיא פה, השאירה לנו פרטים, קיבלה את התזמון בדיוק כמוכם, לאחר מכן היא כתבה לנו מעוניינת, קיבלנו את הפרטים, דני מנהל קשרי לקוחות ייצור קשר. אני ארשה לעצמי להראות לכם תוך כדי את ה-CRM שלנו, כדי שתבינו על מה אני מדבר ואיך זה נראה. עד שליאור ייכנס, חשוב לציין, המערכת הזאת יודעת לעשות המון המון פעולות. אומנם נגענו פה ממש על קצה המזלג, זה אומנם ארוך, אבל זה על קצה המזלג באמת. אפשר לעשות המון המון פעולות, וכל עסק מצריך פה פעולות שונות, אוטומציות שונות, צ'אטבוטים שונים, אפשר ולקחת את זה להמון המון מקומות. אז בצורה הכי פשוטה, אם עדיין לא הבנתם, אחד אתם יכולים לרשום בצ'אט, ושתיים גם אתם יכולים לרשום לעצמכם שאלות, ומי שעולה לאחרי זה להדרכה של שעה עם דני, אתם יכולים להפגיס אותו בשאלות, הוא גם פה איתנו בשיחה, הוא יעזור לכם בהכל והוא יראה לכם איך אתם יכולים לעשות באמת פלאים, שזה משהו שחשוב לציין. אז אתם יכולים לרשום לעצמכם נקודות בצד. אתם יכולים לשלוח פה את השאלות, או פשוט לכתוב מעוניין ואז לחכות לדני שבעצם יעזור לכם בכל הפן הזה של ההתייעצות וההתאמה האישית אליכם. אז עדן, אפשר באמת לראות, אני מראה לכם דוגמה בלייב, שאפשר לראות בוואטסאפ שלנו, שליה כתבה לנו מעוניינת, ואם אני ב-CRM, שימו לב מה קורה פה, ליה שטרן, הנה המספר טלפון, והיא מעוניינת והיא עלתה למעלה. למען הדוגמה, כל מי שפה, שימו לב, יש פה כרגע 7, כל מי שפה ומעוניין פשוט לקבל פרטים נוספים, או להתייעץ איתנו על רעיונות, או על העסק שלו, על איך הוא עובד היום, ולשמוע את הפיצ'רים שלנו, ואיך אנחנו ממליצים להשתמש בהם, ואיך זה אשכרה יכול לעזור לו לעסק, שיכתוב עכשיו מעוניין או מעוניינת לוואטסאפ שלנו, והוא יראה שהוא קופץ לפה, אוטומטית. בסדר, מהבחינה הזאת. אתם יכולים לעשות ניסיון נאור, אתה יכול אפילו רגע להגיב אתה או משהו, כדי לראות שזה באמת מקפיץ, רק כדי לראות את זה בלייב קורה. אנחנו נדאג לחזור לכולם כמובן. ואגב, ככה גם נראית האוטומציה. כל מי שמעניין. חזרה לסמארטסנד, ל-CRM? רגע, אופה, כמו שראיתם התווספתי. הנה, נאור כתב לנו מעוניין ופשוט עולה למעלה. בסדר, אז זה מהבחינה הזאת. זה נראה ככה האוטומציה, זה פשוט יוצר אותו לבד. אוקיי, פצצה. אז אני כן רוצה רגע רק לגעת בכמה שאלות רלוונטיות לכולם פה בצ'אט. כל מי שדיבר על, קודם כל דל כתב על חנות שהוא ישמח, אז אנחנו נחזור אליו, אין בעיה בכלל. הפצה לפי תוויות אמרתי, אפשר לעשות אוטומציה שתוסיף תוויות, תוריד תוויות, וכמובן גם תמיד אפשר לקחת את התוויות האלה ולדבר להם הודעות בהתאם. יש לנו פה שאלה, טוב גלעד ביקש פרטים, יש חוקים לצ'אט אפקטיבי, למשל עדיף לו יותר מ3-4 שאלות, כן, אז מיכל, קודם כל את לגמרי יכולה, אני מניח שזה יכולה להתייעץ איתנו על איך נכון גם לבנות צ'אטבוט, גם לפני שאת מצטרפת, תרגישי חופשי ובאהבה רבה. אנחנו לגמרי ממליצים, בעיקר אם כולם פה עובדים, לא משנה B2B, B2C, בעיקר לקהל הישראלי, באמת לקהל הישראלי לא מומלץ עכשיו להתחיל לתת לו מיליון שאלות למלא, אבל בינינו זה תלוי, כי אם את עובדת עם לקוחות קיימים שלך, והם עכשיו ממלאים טופס של 20 שאלות, אולי יהיה להם יותר נוח לעשות את זה בוואטסאפ, אבל כעיקרון, יותר מומלץ לעשות שאלות שהן עקרוניות, יותר קל לבן אדם למלא לכם אותם בוואטסאפ, כי הרי בשורה התחתונה גם אנחנו עובדים עם לידים, בסמארטסנד, אנשים משאירים לנו פרטים, אנחנו עושים תהליכי מחירה, אנחנו לא רוצים לבלבל לבן אדם יותר מדי בשכל, אנחנו רוצים פשוט, מרגע השארת הפרטים,
ליצור קשר כמה שיותר מהר, שזה יקרה אוטומטית בוואטסאפ קודם כל, ולחמם כמה שאפשר את הליד, לא בספאם ולא בצורה רובוטית, אבל בצורה שהיא נכונה, גם שאנחנו נראה שהוא מתאים, גם שהוא יראה את המקצועיות שלנו ואת השירות שאנחנו נותנים, פשוט כמה שיותר מהר לחסוך את הזמן ולייעל לנו את הנציגי מחירות עצמם. עכשיו שאלו אותנו פה גם בנוגע לחיבור ל-CRM ודיברו ספציפית על איך זה עובד עם מאנדיי. אז אני אגע לא רק במאנדיי, בכל מי שעובד עם כל מערכת CRM. רגע, אני מאשר לנו עוד כמה אנשים אוקיי. זה רלוונטי לכל מי שעובד עם מערכות CRM למיניהם, בסדר? וזה כל מה שקשור לפעולות. אפשר לראות למען הדוגמה, עכשיו אני אלך פה לנאור. אם נאור היה ליד שלי, ואני בעצם אומר שהליד הזה לא ענה לי לטלפון, ואני רוצה להגיד, הוא לא ענה לי פעם ראשונה ושיניתי סטטוס של נאור לאין מענה אחד, בוואטסאפ, מה שהולך לקרות זה שההודעה תשלח לנאור אוטומטית, בוואטסאפ שלו, תגיד לי נאור כבר אם קיבלת את ההודעה אליך, הנה, פה. היי, שימו לב, זה ממש נשלח עכשיו, ניסיתי להשיג אותך בטלפון, מבין שיש עומס, מתי עדיף לך שנדבר? אותו דבר חיברנו פה להרבה מאוד דברים, אנחנו שולחים מפה הסכמים בחיבור לפאוורדוק, אנחנו עושים שהשינוי סטטוס, עשינו מלא דברים, כל עסק בסוף יש לו את ההתאמות האישיות שלו, אז באמת כל שינוי סטטוס שנעשה גם מבצע פעולות. אז בנוגע למאנדיי, כל פעולה שקורית במאנדיי אפשר לסנכרן לפעולות חיצוניות, זה לא משנה אם זה ללידים שנכנסים, לשינויים של סטטוסים, שימו לב שגם אני יכול להיכנס פה, בסופו של דבר לליד מסוים, ולראות את העדכונים עליו, שימו לב, אני רואה פה ליד שכתב לנו, אומר שאין לו זמן לדבר עכשיו, נדבר מחר, שיחה יום ראשון. זה מה-CRM שלי. דני כתב ב-CRM את המידע על אותו ליד, וזה קופץ לו לפה. מעוניין בהקלטת הוובינר, אנחנו נדאג לך, אין בעיה בכלל. אתם מבינים, אפשר ממש לראות פה את ההיסטוריה. אתם עכשיו רואים בלייב איך אנחנו עובדים. אין מענה, אין מענה. שימו לב, קופת גמל, 30 לידים, X ממומן, מה הייתה הצעת המחיר, כמה כסף, הכל נמצא כאן, בסדר? אתם יכולים להשתמש בזה להרבה שימושים, אני אתן לכם סתם שתי דוגמאות קטנות. אם יש לכם שירות לקוחות שעובד דרך הוואטסאפ, אז אתם יכולים לדבר מתוך השירות לקוחות שמה ולתת עדכונים על הבן אדם וסיכומים. אם יש לכם חנות e-commerce, אתם יכולים לרשום מה הבן אדם קנה, מתי הבן אדם קנה, וככה לתת לו שירות לקוחות בהתאם, כי אתם יודעים בדיוק את כל הפרטים שלו. אם הבן אדם רכש מכם ליווי או מעטפת, אתם יכולים לדעת מתי הוא יצטרף, מתי נגמר לו, מה הוא צריך, מה היתרונות, חסרונות. כל מה שאתם צריכים לדעת זה ממש עבורכם ועבור אם יש לכם עובדים או צוות שעובד איתכם. מעולה. זהו, ושאלו אותנו פה איך מקבלים את ההקלטה ומה המחירים, אנחנו נדאג. עכשיו אני גם נוגע במחירים ככה בדיוק לקראת הסוף. ומה ההשלכות במידה והחשבון נחסם, אז אני אסביר. יש וואטסאפ רשמי ויש וואטסאפ לא רשמי. בעבר סמארטסנד הייתה שניהם, היום אנחנו מתרכזים עם בעלי עסקים בארץ בוואטסאפ לא רשמי, פשוט ברמת היתרונות והחסרונות מצאנו הרבה יותר יתרונות מחסרונות בלעבוד עם וואטסאפ לא רשמי, ואני מדגיש, אנשים שמחפשים לקחת את הוואטסאפ ולדבר בו כאילו זה SMS ל100,000 אנשים וללידים שהם לא מכירים סתם במטרה לגרוף לקוחות, זה לא הכתובת, זה לא הכתובת בשום מערכת וואטסאפ, כי אני פשוט חושב שוואטסאפ בסופו של דבר יש לה 98-99% פתיחה לכל הודעה. כל הודעה שאתם תפיצו, כמו שאני הפצתי לכם את הוובינר הזה, או לידים שישאירו לכם פרטים, כולם הולכים לקבל את ההודעה, ובינינו כולם הולכים לקרוא אותה. אין בן אדם שלא קורא הודעות בוואטסאפ. לכן אם נתייחס להודעות בוואטסאפ, כאילו זה SMSים, לא נקבל תוצאה של וואטסאפ, נקבל תוצאה של SMSים. לכן... חשוב לציין, סליחה שאני קוטע אותך, חשוב לציין זה ממש כמו אימייל מרקטינג. אם אתם תחליטו לדבר ולהפיץ לאנשים שלא מאושרי דיבור אצלכם ולא מולבנים, זה אחריותכם הבלעדית. בסופו של דבר הזה אתם תחליטו למי להפיץ ואיך, אתם לא אמורים לבצע פעולות שהן לא תקינות, נקרא לזה ככה. ובנוסף חשוב לציין עוד משהו שעבדנו עליו הרבה זמן, זה מערכת עצומה, בסדר? כל המערכת היא כחול לבן, מתכנתים ישראלים בלבד. יש לנו פה אלגוריתם שלם מאחורי הקלעים שיודע לעקוב ולנטר את המשתמש וואטסאפ שלכם, את הכמות אנשים שהפצתם אליהם, לשנות את הזמנים ואת התזמונים, וזה משהו מאוד חשוב שצריך להכיר ולהבין, שגם אנחנו מאחורי הקלעים עובדים בשביל שדברים לא יקרו. אבל גם אחריותכם לא לעשות דברים שהם לא תקינים. בדיוק. אני ככה אחדש, יש הרבה מאוד לקוחות שהגיעו לנו מעולמות הוואטסאפ הרשמי, או לקוחות שהיו אצלנו ברשמי, וחסימות קורות גם ברשמי. יש הבדלים אמנם בין השניים, אבל בשורה התחתונה מה שאני אומר פה, זה שאפשר לגמרי לדבר ללידים, אנחנו דיברנו אליכם ואתם הייתם לידים, זה בסדר גמור, אפשר לדבר ללידים ישנים, אפשר לדבר ללקוחות עבר, אפשר למקסם את הדאטה שלכם באמת תמיד בצורה חכמה ואישית, זה לא באמת שונה אם יש לכם מערכת שעושה לכם הכל אוטומטי ובאמת הופכת את זה להרבה יותר פשוט, או אם הושבתם עובדת ושילמתם לה סכום גבוה בחודש רק לשבת ולכתוב ידנית הודעות אחד אחרי השני לכולם. עכשיו לוואטסאפ הלא רשמי... חשוב לציין, יוסי רשמת לא מוכן לסכן, אם אתה רוצה רשמי יש את האפשרות פשוט
לא לכולם אנחנו ממליצים, ולא תמיד זה דבר שהוא משתלם, וזה ממש תלוי בעל עסק, אז אתה יכול לדבר איתנו בצורה פרטנית, ואנחנו נבין מה יותר מתאים עבורך. וסתיו, לא כל כך הבנתי את השאלה שלך, הבנת ליאור? כן, לוואטסאפ הלא רשמי, האם יש מספר אחר? אז אני אסביר, עצם הוואטסאפ עצמו הוא הוואטסאפ שאתם עובדים איתו בשוטף. אתם לגמרי יכולים להביא מספר אחר ולהגיד, אוקיי, זה מעכשיו הוואטסאפ שלי שאני מחבר לסמארטסנד וממנו יקרו כל האוטומציות. אבל כעיקרון אפשר לחבר את זה ממש לוואטסאפ שאתה עובד איתו היום. אז יראו את המספר שלך, לא רואים זהות של מספר אחר, זה ממש המספר שלך, זה שולח אותו מהטלפון שלך. למען הדוגמה, אני היום תזמנתי לכם ב10:30 הודעה, ובאזור 11:50 את ההודעה שלי ייכנס להכין קפה קטן. אני לא הייתי מול סמארטסנד במחשב, אני בדיוק התכוננתי בכמה דברים אחרונים לקראת הוובינר, ובטלפון פשוט ראיתי את ההודעות נשלחות אחת אחרי השנייה. זאת אומרת, זה לא חייב להיות פתוח במחשב, אבל זה נשלח מעצם הטלפון עצמו. החיבור למערכת, באופן כללי, הבנייה השוטפת של העבודה היא מול מחשב, היא לא מול טלפון, אבל חשוב להדגיש שכל הפיצ'רים שבנויים בסמארטסנד, הם ברובם מושתתים על דברים שנמצאים בטלפון. למען הדוגמה, אם עשית אוטומציה שקשורה לתוויות, אם אתה עושה אוטומציה עם צ'טבוט, אם יש לך לידים חדשים שמקבלים הודעות, או כל דבר כזה או אחר, אוטומטית הם מקבלים אותו ואתה רואה הכל בוואטסאפ שלך. כלומר, אם אתה רוצה לבנות את הצ'טבוט, לערוך אותו, לתזמן קמפיין לפני שאתה בעצם רואה שהוא נשלח, אלא לתזמן אותו, אתה עושה את זה מהמחשב, ואתה יכול לעשות את זה בערב ושההודעה תשלח בבוקר, אבל הדברים עצמם קורים בטלפון עצמו. 100%. אתה תחליט אם זה יתערבב עם השיחות הוואטסאפ האישיות שלך או לא, מהסיבה שזה... מה? לא, בסדר, אני אומר בדיוק. כל בעל עסק יכול להחליט אם הוא מחבר את זה לוואטסאפ שלו האישי, אם יש לו וואטסאפ עסקי, אם הוא רוצה רגע להביא וואטסאפ עסקי ואז לחבר את סמארטסנד אליו. זה החלטה שלכם מאיזה זהות אתם רוצים שזה יקרה. יש לא מעט יתרונות בלעשות את זה מהמספר שלכם. לא האישי, אם אתם one man show, אולי כן, אולי לא, כל אחד השיקולים שלו. תכתוב לנו מעוניינת, אתה יכול להתייעץ איתנו באהבה רבה. עומרי, אז אני אגיד עוד הפעם, סמארטסנד היא וואטסאפ לא רשמי. אם לקוח רוצה להצטרף לשירות של הרשמי, הוא יכול לדבר איתנו. שוב, כמעט תמיד אנחנו מגיעים לנקודה שאנחנו בסוף ממליצים לכולם להצטרף למודל הלא רשמי. כתבת אם אתה רוצה לדבר בטלפון עם הלקוחות, אתה יכול, כי הוואטסאפ עצמו זה אותו וואטסאפ שאתה עובד איתו. פשוט תחשוב שיש לך וואטסאפ ווב שסרקת לו את הברקוד והוא קורא 24/7 עם כל מה שאתה בנית, עם הלידים, עם הקמפיינים, עם הצ'טבוט, קורא, לא מעניין אותך. אם אתה מחובר למערכת אתה יכול לבנות, אם אתה לא מחובר למערכת ועשיתי ככה, סגרתי אותה, זה לא משנה, הכל עובד בדיוק באותה צורה. רק אם תרצה לשנות את הצ'טבוט וכולי, אתה נכנס למערכת מהמחשב ואתה יכול לעבוד. זה דרך הוואטסאפ ביזנס אפשר לשלוט בוואטסאפ שלך, ודרך סמארטסנד בונים הכל, את הצ'טבוט, את הקמפיינים, את האוטומציות וכדומה. בדיוק. יש עוד שאלות חברים? בשמחה. יש לי נקודה אחרונה קטנה, לך רגע לבטא של הסטטיסטיקות. כמו שנגעתי לפני זה, אנחנו מערכת כחול לבן, בסדר? כל המתכנתים שלנו פה בישראל, אנחנו משתדלים תמיד לשפר ולעדכן עבורכם. כמו שאתם רואים ממש עכשיו יש בטא של סטטיסטיקות, הפיצ'רים פה רק הולכים ומשתפרים ומשתדרגים עם הזמן, אז זה משהו שחשוב לציין, שעם הזמן גם רק ישתפר וישתפר, ואנחנו גם ממש עכשיו עובדים על עוד כמה דברים מאוד מאוד חדשים ומעניינים. וזהו. עכשיו אני מחבר את זה למה שאמרת מבחינת המחירים. שימו לב שבכל הצטרפות לסמארטסנד, בין אם היא חודשית בין אם היא שנתית, יש שהכל כולל עדכון פיתוחים חודשיים ללא עלות, כולל עדכונים חדשים ללא עלות. אנחנו עושים עדכונים על בסיס דו-שבועי, חודשי, עם הרבה מאוד עדכונים חדשים בפיצ'רים, גם לבקשת הלקוחות. לפעמים לקוחות מבקשים פיצ'רים מעניינים שרלוונטיים להרבה מאוד אנשים, ואנחנו באמת מעלים אותם. שוב, כחול לבן, פיתוח שלנו, אנחנו שולטים בהכל, מקשיבים ללקוחות ומנסים להשתפר כמה שאפשר. אז עצם המנוי עצמו לא משנה איך אתם מצטרפים, אתם מקבלים את הדיבורים שלנו הקבועים על כל העדכונים שקורים במהלך כל התקופות, ואתם פשוט יכולים לדעת איך משתמשים בהם. הוצאנו פיצ'ר, קיבלתם גם סרטון איך משתמשים, שירות הלקוחות זמין לכל שאלה ולעזרה בנושא, וככה אנחנו מתקדמים. עכשיו בנוגע למחיר עצמו. אז קודם כל, מן הסתם, כל עסק יש לו את התוכנית שמתאימה לו. איך בגדול זה עובד? כמו שאמרתי, עצם ההצטרפות עצמה בשתי התוכניות מאפשרת שעה של הדרכה. ברגע שאתם סוגרים איתנו, אתם מקבלים הודעה מגיא. גיא הוא מנהל כל מה שקשור להדרכות אצלנו בעסק. הוא עולה איתכם לזום, אתם קובעים אותו איתו, עולה איתכם לזום, עוזר לכם בהקמה של החברה בסמארטסנד, בבניית האוטומציות וההדרכה הראשונית על כל מה שצריך, ועוזר ונותן לכם כלים גם לכל מה שאפשר מעבר לשעה. בסדר, אם אתם צריכים אחרי זה דברים ואתם לא מספיקים. השימוש בסמארטסנד גם מגיע עם שתי יוזרים. יוזרים זה בעצם, אני חוזר חזרה לשלב הראשון,
שמות משתמש וסיסמה. בסופו של דבר אם יש לכם שתי עובדים שרוצים לעבוד במקביל בתוך סמארטסנד, כל אחד מהם יכול לקבל שם משתמש וסיסמה ולעבוד פה. ואפשר לקבל שתי יוזרים מתנה, רק אם אתם עסק שבאמת יש לו שירות לקוחות של 5-10 אנשים שצריכים להיות זמינים בוואטסאפ בזמן מקביל, אז צריך יותר יוזרים מזה, ודברו איתנו ואנחנו נדאג לפרט לכם. כן, תהיה אפליקציה של סמארטסנד בהמשך, שוב, אנחנו מדברים על בהמשך, אנחנו לא אוהבים לדבר על מה שאין, אבל כמובן אנחנו רק מחפשים להשתפר וכל הזמן אנחנו ממשיכים לפתח, אז מצפים לנו עוד הרבה דברים בקרוב. שירות לקוחות, מן הסתם למהלך כל המנוי עצמו, פיצ'רים. בין אם זה קמפיינים, בין אם זה צ'טבוטים, בין אם זה אוטומציות, הם ללא הגבלה אצלנו. בכלל, אין עלויות להודעה בשום צורה שהיא. בסדר, אתם יכולים לבנות כל מה שאתם רוצים, כל עוד אתם מנויים בסמארטסנד. כמובן, הכל בהמלצה של למי אתם מדברים ומה אתם שולחים. אז שוב, התייעצויות, תרגישו חופשי. כולל המודיולים שלנו, בין אם זה API למתכנתים שיש להם תוכנה, בין אם זה בזאפייר ובמייק, ובין אם אין לכם ואתם רוצים בעצם לחבר את החנות, או לחבר את ה-CRM שלכם כזה או אחר, ויעזרו לכם להקים את המייק, ויעשו לכם הדרכה ראשונית גם על החיבורים הרלוונטיים. סרטונים, יש לנו סרטוני הדרכה מקיפים על הכל, על איך עושים קמפיינים, על ניואנסים, על צ'טבוט במיוחד לאי-קומרס, על צ'טבוט במיוחד לכל העולמות הלידים, יש לנו מקבץ סרטונים מאוד גדול שמאפשר הכל, ברמת איך אפשר לסנכרן חשבוניות לסמארטסנד, שכשתוציאו חשבונית ב-iCount או בחשבונית ירוקה, הודעות ייצאו בוואטסאפ עם ה-PDF, הכל. ואם לא, אמרתי, זה יורד לעבודה, ויום יומיים אתם מקבלים סרטונים. המחיר שלנו, יש אפשרות של מחיר שנתי, ויש מנוי חודשי. חודשי הוא בעצם ללא התחייבות רק לחודש אחד, שנתי יוצא פשוט משמעותית יותר משתלם. בשניהם מגיע את אותה שעת הדרכה, אבל זה יוצא בחלוקה שב-4,500 פלוס מע"מ, וזה רק למי שהגיע מהוובינר, אני באמת מדגיש את זה. יש לנו פה כנראה לידים שכבר דיברו איתנו בעבר וקיבלו מאיתנו מחירים. המחיר הקבוע של סמארטסנד הוא 5,000 פלוס מע"מ לשנה. קבוע. גם בעלות חודשית זה יוצא יותר. פה זה באמת מחיר בלעדי לוובינר, וכל מי שכותב לנו מעוניין או מעוניינת, נכנס לרשימה, ובאמת מוקנה לו 4,500, גם אם לוקח לכם כמה ימים, אתם רוצים להתייעץ איתנו, אתם רוצים לשאול, לחבר לעצמכם נקודות בראש, להבין איך זה עוזר לכם יותר בקמפיינים, לדבר איתנו, דני, אני, ניתן לכם שירות בהתאם, עדיין תכתבו מעוניין או מעוניינת כדי להיכנס לרשימה, כי המחיר הוא רק באמת משתתפי הוובינר 4,500, המחיר הרגיל, אם בעולם לא ורוד אתם עוד שבוע השארתם פרטים, הוא 5,000, וזה באמת המינימום. ומנוי חודשי, למי שרוצה פשוט לנסות חודש אחד, כי אפשר, זה 650 פלוס מע"מ לחודש אחד, וגם כן, ההדרכה כלולה בפנים וכל מה שצריך. אז תרגישו חופשי, שאלות וכולי, ענינו על הכל. נאו, תגיד לי אם יש עוד איזשהו משהו שעלה לך לראש, עסקים שיש להם חנות מסוימת, בא להם להתייעץ, תכתבו לנו בוואטסאפ, עכשיו אני ודני זמינים ומתחילים לענות לכולם, כי יש מלא אנשים שהתחילו לשאול אותנו בוואטסאפ, ולא פה בצ'אט, וזה הכל, נדאג לחזור לכולם. רגע, אתה על השק? כן. לא, גם לא היה לי יותר מדי מה להגיד, היה באמת מעניין, ומה שיש לכם אנחנו פה. יאללה חברים, אז שיהיה אחלה של המשך יום, שיהיה סופש נעים, שמחנו שהגעתם, תודה לכם, וכל מי שכתב בצ'אט שהוא רוצה שנחזור אליו, אנחנו נחזור. כן, עומרי, אנחנו חד משמעית, יש לנו קובץ שלם שבמידה וקורה, נקודה כזאת שזה קרה עד היום מתוך 600 ומשהו משתמשים שאנחנו עובדים איתם, זה באופן פעיל, קרה רק לשני אנשים, וגם לשניהם חזר המשתמש, זאת אומרת אני מאמין שאנחנו נוכל לעזור לך, אבל כמובן זה לא באחריותנו ואנו לא יודעים מה הסיבה שתיחסם. זה יכול להיות משהו שאתה עשית שהוא ממש מפר את כל הדברים, דיבור לא נעים, ספאם, לעבור על חוקים, אז זה משהו שחשוב. תתייעצו איתנו פשוט, אין בעיה. יאללה חברים, תודה רבה, שיהיה לנו אחלה של המשך יום. אחלה של יום. ביי ביי.